מתחילים מערך עכשיו מיוחד במינו. אני מקווה שאתם זוכרים את התהליכים, למה התורה זה תהליכים מיוחדים. פרשת לך לך זה גימטריה אמונה. וירא, גימטריה שלוש פעמים חסד לשלושת המלאכים. זה שתי הדברים שבנו את עם ישראל. חיי שרה, קניינים אמיתיים שאדם צריך לקנות בחיים שלו, שכל מה שהוא עושה את החסד ואת האמונה זה כדי להגיע למערת המכפלה. לדעת שיש העולם הזה הוא כפול. ומקבלים שכר כפול ומכופל אחרי שנמצאים בעולם הזה. תזכרי מצוות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שמעתם? זה קודם כל התהליך. אחר כך פרשת תולדות. מה זה תולדות? עכשיו מה קורה עם ההמשך של עם ישראל? אחרי שאתה יודע את הקניינים, אתה צריך להמשיך את זה לילדים שלך, לתולדות שלך. עכשיו פרשת ויצא. עכשיו אתה יכול לצאת לעולם, לכל המקומות, ואתה כבר מחוסן. למה? כי כבר קנית את הדברים העיקריים. עכשיו אתה מחוסן לצאת. שימו לב שויצא וישלח, זה כל הגלויות של עם ישראל נמצאים בויצא וישלח. יוצאים לגלות, הולכים חרנה. מה זה חרנה? חרון אף. הולכים לעולם, להתחיל לדעת איך להתנהג עם העולם הזה. יוצאים חרנה. ואז הולך לקרוא כמה דברים בגלות הזאת, הולכים להיפגש עם לבן, עם הגויים, ומה שיקרה אצל הגויים, שעם ישראל הולך לסגשג מבחינה כלכלית. יעקב אבינו אצל לבן פרץ, עבדים, שפחות, עניינים, יש לו הכל. מה קרה? זה כל היהודים שיגיעו לכל מקום בעולם, מבחינה כלכלית הם יצליחו, כי יעקב הצליח אצל לבן. יהיה בלגן, אכל אני חורב, קרח בלילה, יש, בלגן יהיה. אבל אחר כך תחזרו מהגלות. מה אתה חושב, שאתה חוזר מהגלות, מי מחכה לך בארץ? עשיו יחכה לנו לפני שנגיע לארץ, זה השואה. אבל כשתגיע לארץ, אם יהיה לך בעיה, אם יש בה, איך? שכם בן חמור. מה קרה לי יעקב? שכם בן חמור. ואז עכשיו תבוא להסתדר עם הג'מעה האלה. מה הם רוצים השכמים האלה, החמורים? בנותיכם, בנותיכם תתנו לנו. דינה. אה? דינה. הבנתם? אז בלגן עם זה. כל הגלויות, ויצא וישלח. וישב. מקץ ויגש, זה פרשיות שבראו את שני המשיחים שהולכים לגאול את עם ישראל. משיח בן יוסף, משיח בן דוד. זה התהליך של הפרשיות. ויחי תחיית המתים. לכן זה תהליך. בתהליך הזה חייבים לתקן את אדם הראשון, כדי שנוכל לעשות את התהליך נכון. כיוון שאדם הראשון חטא בשלוש עבירות חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, חייבים לתקן את שלושת העבירות האלה שהוא חטא בהן, כדי שנוכל להגיע למעמד הר סיני של פסקה זוהמתם, שנגיע למצב שאין יותר זוהמה בעם ישראל. אם יש משהו לא מובן במה שאני אומר, תעצרו באמצע, תשאלו, כדי שלא יפריע לכם שאלה בתוך השרשרת. יש שאלות? או שאתם אומרים, שמע, תסיים, תגיד מה שאתה רוצה ולך הביתה. אה? אתה תיגמר המלחמה. או, אתה רואה? שאלה טובה. מה אתם אומרים? הכל מובן? כיוון שהאדם הראשון חטא בעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים,
צריך שלוש אבות כדי לתקן את זה. אי אפשר אחד שיתקן. אחד צריך לתקן את העבודה זרה של אדם ראשון. אחד צריך לתקן את השפיכות דמים של אדם ראשון. ואחד צריך לתקן את הגילוי עריות של אדם ראשון. לכן כל אחד בא לתקן משהו אחר. אברהם בא לתקן עבודה זרה. יצחק, שפיכות דמים. יעקב, איך הוא מתקן את הגילוי עריות? איזה גילוי עריות היה לאדם הראשון? נו. איך? לא, מה פתאום. זה לא בעל הבהמות כמו שאתה מבין. בעל הבהמות הכוונה הוא לקח תכונה של כל בהמה, ירד לעומק שלה, ואז הוא הבין אם היא מתאימה לו. זה לא מה שבהמות עושים. אז איך אתם לא שאלתם שאלה? מה גילוי עריות של אדם הראשון, אם לא ידעתם? עבודה זרה, אתם יודעים איך עבד עבודה זרה אדם הראשון? איך? איך? מה? האישה אשר, אשתו של אשר. זה כפר בטובה, לא בעיקר. אה? זה כפר בטובה, שהוא אמר האישה, לא כפר בעיקר. נכון. זוכר, הוא אמר משהו, ברח לי מהראש. נו. זה התהליך שלנו. אז אני חוזר על התהליך מההתחלה. אדם הראשון, כיוון שהעץ אמר לו תאכל, ואלוקים אמר לו אל תאכל, במקום לשמוע בכל אלוקים הוא שמע בכל העץ, אז זה נקרא, אומרים לעץ, אבי אתה, אתה אבא שלי, אתה אומר לי מה לעשות, זה עבודה זרה של האדם הראשון. שפיכות דמים, שהוא הביא מוות לעולם, מאיפה בא המוות? בגילוי עריות, זה מה הוא עשה? שהוא פרש מאשתו 130 שנה, וב-130 שנה יצאו לו שתי טיפות, שהטיפות האלה צריך לברוא בהם את עם ישראל, והטיפות האלה הלכו וגנבה אותם הטומאה ושמרה אותם אצלה. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לה, טומאה, את לא יכולה לשמור את שתי הטיפות האלה, זה עם ישראל. חייבים להוציא אותם בחוץ. הטומאה אמרה, אבל אני גנבתי אותם. בסדר, אבל תוציא אותם לעולם. אז היא חיפשה את הרשע הכי גדול בעולם, והכניסה לו את זה לתוך המעיים שלו. כדי שעם ישראל יצא עקום, יצא עבריין. ואז הכניסו את הטיפות האלה לתוך המעיים של לבן. ומהטיפות האלה יצאו רחל ולאה. ואז צריכים לתקן את העניינים. איך מתקנים? אומרת רבקה אמנו ליעקב. תקשיב טוב. כיוון שאני חווה ואתה אדם הראשון. אני תיקנתי עכשיו, אני הבאתי 10 קללות כשהייתי חווה, 10 קללות הבאתי על אדם הראשון. הנחש זה עשיו. עשיו רצה לגנוב את הברכות כדי שהקללות של אדם הראשון יחולו על עם ישראל. אני הצלתי את המצב. עליי קללתך בני. אני יודעת שאין לך מה לדאוג. אתה תיכנס. תיקח את הברכות, ואז יצא מצב שתיקנו את הכללות של אדם הראשון. היא צריכה לתקן את הכללות. שרה אמנו באה כדי לתקן את השם של חווה. במקום חווה, שזה מלשון נחש, לקרוא לה בשם חיה. ולכן אמרו לה מלאכים כעת, חיה, הגעת לתיקון. אז כל אחד מתקן משהו אחר. עכשיו, כיוון שהם מתקנים את זה, עכשיו נשאר לתקן רק את מה? אתה איתנו? מה צריכים לתקן עכשיו? את שתי הטיפות של אדם הראשון. אומרת לו רבקה, תקשיב, הטיפות נמצאים פדי נערם. הם נמצאים שמה. אדם הראשון עדיין מת, אין לו נשמה. צריך להחיות לו את הנשמה, שיהיה אדם חי ולא אדם מת. איך עושים את זה? אתה הולך ללבן וגונב ממנו. כמו שגנבת את הברכות מעשיו, זה רק המקדמה. העבודה האמיתית
זה להוציא מלבן את שתי הטיפות. שתי הטיפות האלה חייבים להוציא אותם. ולכן, אני שולחת אותך לשם, כדי להוציא, רק לבן תדע שהוא רמאי גדול, ואתה יכול להיות מושפע ממנו, ותיזהר, אם אתה מושפע ממנו, הלך עם ישראל. לבן, הוא מנסה לעקור את הכל. הוא יעקור את עם ישראל מהשורש. זה התפקיד שלו, בשביל זה הוא יודע שהוא בא לעולם. ואתה הולך להוציא ממנו את הטיפות של אדם הראשון, כדי שעם ישראל יהיה שלך ולא שלו. כי אם עם ישראל יהיה שלו, מה המטרה של לבן? שעם ישראל יהיה על השם שלו. ואם זה על השם שלו, אז הוא עקר את ישראל מהשורש. הם הופכים להיות עבריינים של לבן. ואת זה הוא גילה בסוף, בסוף הוויכוח עם יעקב. איך הוא גילה את זה? הבנים, בניי. הבנות, בנותיי. בכל אשר לך, זה היה המטרה שלו. הוא קיבל את זה, הוא קיבל זכנבות. מה הוא קיבל? קיבל זכנבות. הבנת? גם זקה וגם נבות. זה נקרא זכנבות. גם יבוא אליו זקה וגם קיבל נבות בראש. זה בדיוק העניין. ולכן, אין לו כלום ביד. זה בסוף הפרשה. אבל עדיין יעקב שומע עכשיו מה הוא צריך לעשות. הוא הולך להציל את שתי הטיפות האלה של אדם הראשון, לבנות בהם את עם ישראל. והנה, הוא אומר מה? צריכים 7 שנים לפחות כדי לקבל אישה אחת. טיפה ראשונה. עוד 7 שנים לקבל את האישה השנייה. אז אני חייב לעשות הכנה של 14 שנה. כדי שאני אבוא מוכן לדעת איך נלחמים ולא מושפעים. התורה שלמדתי עד עכשיו, היא לא תעזור לי. היא לא תעזור. אני צריך תורה מיוחדת. זה נקרא תורה בישיבתו של שם בעבר. שם זה מטרה, שם. עבר זה מעבר למטרה. אני צריך לדעת איך אני עובר למטרה בלי להשיח דעת מהמטרה. זה התורה של שם בעבר. שאתה נמצא עם לבן, נמצא עם התומה הכי גדולה, ואתה יודע שמה לדעת איך להסתדר. זה העבודה הכי קשה של גדולי עולם. איך להסתדר עם התומה בתוך התומה. שבתאי צבי, יודע את כל הקבלה כולה בעל פה. את הכל הוא ידע. איפה הייתה הבעיה שלו? כשהוא עושה עליית נשמה. כשעושים עליית נשמה לשמיים, אז יש עולם של טומאה, מעליו עולם הקדושה. אתה צריך להיות מספיק חזק כדי לדעת איך לעבור את עולם הטומאה בלי שידבקו בך קליפות של הטומאה. כל הצדיקים הגדולים יודעים את הפטנט הזה, ויודעים שצריך לדעת איך לעלות, לעבור את כוח הטומאה. שבתאי צבי חשב שהוא חכם, והוא חשב שהוא עבר. וכשהוא ירד, התלבשו בו כוחות הטומאה. ואז הוא הפסיד את הכל, עד שהתאסלם. סופו מעיד שבעצם הוא לא הצליח לעמוד נגד הכוחות של הטומאה ולעבור אותם. זאת אומרת, אתה צריך להיות אצל לבן 14 שנה בשביל הבנות, ואתה צריך לדעת להחזיק מעמד. אתה הולך להיכנס לתוך חרנה. חרנה זה חרון אף. אתה צריך להיכנס לתוך התוהו ובוהו ולדעת לצאת משם. זה החוכמה של יעקב. איך שיעקב מגיע ללבן? קודם כל, ברגע שהוא ישן וחלם חלום, וישא יעקב רגליו וילך ארצה בני קדם. יעקב מסתכל עכשיו קדימה לראות מה הוא הולך לעשות. מה הוא הולך להרוויח. ואז הוא קולט את בית המקדש שנמצא בתוך ירושלים. שנאמר, וירא והנה באר. באר זה בית המקדש שממנה משקים את כל העדרים. כשבאים ב3 רגלים לבית המקדש, מקבלים
שפע לכל השנה כולה. בער בשדה, שלושה עדרי צאן, שלושת הרגלים. אבל יש בעיה. האבן גדולה על פי הבאר. מי זה אבן? צררה, יש לו שבע שמות. הוא נקרא נגף, הוא נקרא שטן, הוא נקרא צררה, נקרא צפוני. נבל. אחד השמות זה אבן. נו, מה עושים? אבל האבן גדולה על פי הבאר. איך מוציאים את האבן כדי לקבל את הרוח הקודש מבית המקדש? איך? לפני שגוללים צריך משהו. ונאספו שם כל העדרים. ברגע שהיא אחדות בעם ישראל, אז וגללו את האבן. למה? למה הוא ראה את כולם? למה הוא עשה את זה? עוד לא נאספו. איך? ראה את עקרת הבית. ברגע שהוא ראה את עקרת הבית, זאת היא מאחדת את כולם, ושבו בנים לגבולם, רחל מבקע על בניה, ברגע שהוא ראה אותה, קיבל את הכוחות של כל עם ישראל, וכל האחדות התרכזה ברחל, ואז הוא הצליח לגלול את האבן. אחרת, אי אפשר לגלול את האבן. עכשיו, אומר לה, תקשיבי, יש שתי טיפות אצל אבא שלך, שזה את ולאה. וצריך להוציא אותם. אמרה לו, אבא שלי רמאי גדול. אמרה, למדתי בשם ועבר 14 שנה בשביל הרמאות הזאת. בוא נראה אותך. הגיע ללבן, התחיל לדבר איתו שפה של כל מיני דברים שאתה לא מבין בדיוק. טוב, טיטי, הוא דרך מטיטי, מה טיטי? היי טיטי, כן טיטי, לא טיטי, מה טיטי? התחיל לדבר בשפה של יפנים. אמר לו, בטח, בדי, לך, רק לך, רק, אתה זה. אמר לו, אתה יודע למה באת לפה? יעקב אומר לו, למה באתי? אמר לו, בשביל שתי הטיפות של אדם הראשון שנמצאות אצלי, רחל ולאה. לא תדאג. הטיפות האלה אצלי, אני יודע שהטיפות העיקריות נמצאות אצל רחל. ולכן, אתה תקבל את רחל. אני רוצה שתחתן איתה. אבל אתה לבן רוצה לעקור את הכל. אומר לו, זו העקירה. איך עוקרים את עם ישראל? לוקחים את יעקב, נותנים לו לעבוד שבע שנים בין עבריינים. עכשיו, גם אם אתה צדיק גדול, אתה נמצא בין עבריינים, כל שנייה אתה שומע, תעלים את ההוא, תעלים גם אותו, תעלים את בעל הבית, שרוף את המפעל. כל שנייה, שומע כל מיני עבריינים שם, שקרים על גבי שקרים. גם אם תהיה צדיק, תוך שבע שנים, אתה נהיה קוף. אני אהיה כמוהם. אמר, אני אקלקל את יעקב. יעקב יתקלקל. ברגע שהוא יהיה מקולקל, איזה ילדים הוא יביא? מקולקלים. אז הם לא יהיו יעקב אבינו, לא יהיה יעקב אבינו. יהיה לבן אבינו, כי אני פה העיקר. אני צריך רק שעם ישראל יהיה דרכי ולא דרך יעקב. זהו זה. שבע שנים הוא יעבוד, יהיה פה עבריין. עבריין יהיה פה יפה מאוד. ויעקב קולט את הכל. אמר יעקב, אני חייב להראות לו שאני כמוהו, ואני כבר נהייתי עבריין. וכיוון שנהייתי עבריין, אז במילא הוא לא יישמר ממני. אם הוא לא יישמר ממני, אני אגנוב לו את כל 49 כוחות הטומאה. אני אשאיר לו רק את הטרפים. זהו, על הטרפים הוא בנה 49 קומות של טומאה. אני נמצא ב-49 כוחות קדושה. אני. הוא עכשיו נשמר ממני. שבע שנים הוא ישמר עד שהוא יראה שאני עבריין. ברגע שיוקלוט שאני עבריין כמו, הוא לא ישמר. כיוון שהוא לא ישמר, נגנוב לו הכל. נו, הוא נהיה עבריין יעקב או לא? מה לא? לא ראית את הדיבור שלו? אמר ללבן, הלו, אביה את אשתי, ואבוה אליה עינן. אמר לבן, מה רש"י אומר? קל שבקלים? אמר לבן, הבן אדם גמור. זהו, כבר בפנוכו. זהו זה.
הבן אדם, תראה איך הוא מבקש את האישה. מי מבקש בצורה כזאת? אבא לי, תשתי באבוה אליה, אינה. מה הולך פה? בוא אליה. הולך פה שמח, השתבשתי מלעד. בוא. אין בעיה. אבל מה? לבן אומר, זה לא מספיק. אני חייב שהוא יהיה גם ראש קבוצה. 7 שנים זה רק קלקול. תן לו עוד 7 שנים. ואז הוא יהיה ראש הקבוצה. כן? הוא כבר יהיה מאלה שמעלימים אנשים. נכניס אותו להיות ראש. ואז הוא מחליף לו. יעקב אומר לו על הבוקר, למה רימיתני? לבן אומר לו, תגיד לי, אתה צדיק, נכון? מותר מלבין פני חברו ברבים? אין לו חלק לעולם הבא. אתה יודע, אם אתה מתחתן עם רחל, אתה מלבין את פניה של לאה. אתה מלבין פני חברו ברבים? אתה רוצה להפסיד את כל העולם הבא שלך? אתה יודע איזה צדיק היה לבן? אתה יודע איזה זקן היה לו? זקן לבן. הוא נקרא זקן לבן. מה קרה לך? אנחנו לא נעשה, אומר לו יעקב, בואי כמה אתה צודק, כמה אתה צודק כפרה עליך. אתה צודק, שלא ילבין פני חברו ברבים. והוא אומר בלב שלו, גם אם היית אומר לי עוד 20 שנה לעבוד, הייתי עובד, הטיפות יצאו מכאן, יצאו. להקים את עם ישראל, אני אקים. אני אקים אותו בבית שלך ואתה תחלק להם במבה. אתה שרוצה לעקור את עם ישראל, אתה תגדל אותם פה. ואחר כך אני אראה לך כמה שאנחנו מנותקים ממך לגמרי. אתה לא ממשיך את אף אחד. אתה נשארת לבד, בלי כלום. אבל לא עכשיו נגלה לך את זה. ברגע שיעקב לבן הפסיק להישמר ממנו, הבן אדם נהיה עבריין, הפסיק להישמר, יעקב לוקח לו את הכוחות. מוריד אותו, 49, 48, 47. השאיר לו רק את הטרפים. רחל אמרה, בוא נגנוב גם את זה, לא יהיה לו על מה לבנות. אבל מה הוא עשה? הוריד לו הכל. עכשיו הוא לא קולט. למה לבן לא קולט? כי יעקב הוא חזק מאוד בזה. חזק מאוד. לבן לא קולט. מי יכול לקלוט? מי יכול לקלוט שיעקב לוקח ללבן את כל כוחות הטומאה שלו, משאיר אותו ערום ועריה? רק מי שבא מכוחו של הצדיק. מי שבא מהצד של הצדיק, הוא קולט מה הצדיק הזה עושה. מי אלה? הבנים של לבן. מאיפה הם באו? ניחשתי. ברכני השם. הילדים שלי נולדו רק בזכותך. ויאמרו בני לבן. אומרים, אבא, תראה מה עשה להבין את כל הכבוד הזה, בוא הנה, הבן אדם לקח לך הכל. ולבן קלט מה קרה, ואז אין פניו כתמול שלשום. בוא אלה, יעקב הזה, חשבתי שהוא כזה עבריין. תכנס לעניינים, תראה מה עשה. זה כמו שני גנבים מפגשים. אמר לו, מה אתה יודע לעשות? אמר לו, אתה רואה את היונה למעלה, על הקן שלה, אני מוציא לנוצה. את הנוצה הכי גדולה שלה והיא לא מרגישה. אמר לו, אם אתה תעשה את זה, אני אעשה משהו יותר גדול. אמר לו, מה אתה כבר יכול לעשות? לך, תוציא את הנוצה. הוציא את הנוצה, אומר, הנה, עכשיו מה אתה יכול לעשות? אמר לו, שום דבר, רק תכניס את הנוצה לכיס. הוא בא להכניס את הכיס של החולצה, אין לו חולצה. מכנסיים, אין מכנסיים. ערום! אמר לו, איך אני ערום? אמר לו, שעלית לעץ, הורדתי לך את כל הבגדים. אז אתה חשבת שאתה יכול להוציא נוצה? אפילו לא הרגשת שאתה ערום בכלל, לא הרגשת קר? זה כמו ישראלי פוגש ערבים, אומר לו אתה עוד גונב? אומר לו ערבי לא מחליפים כזה מקצוע. אומר לו מה אתה יודע לעשות? אומר לו אתה רואה מסעדה כפיות מזהב, אני מעלים כפית, אפילו שיש וידאו, יש מלצרים, אני מעלים כפית, אף אחד לא מרגיש. אמר לו יהודי תראה, אני לא גונב. אבל אם אתה מעלים כפית ואף אחד לא מרגיש, אני אעלים לך את הכפית ואתה לא תרגיש. מה אתה מדבר? אתה יודע עם מי אתה מדבר? בוא לבקשה. הערבי הלך ליד כפית, עשה, נסתכל ימין השמאל, עושה שלום במרומיו. אפצ'י! הכניס את הכפית לכיס. אומר ליהודי, תנסה לקחת.
היהודי אמר לו, תעמד זקוף, עמד זקוף. היהודי לקח כפית מהשולחן. מוריי ורבותיי, מסעדה נכבדת, שימו לב, אני הקוסם מארץ עוץ. אתם רואים את הכפית הזאת? אני מכניס אותה לכיס שלי והולך, תמצאו אותה בכיס של הערבי הזה. מה שיעקב אבינו עשה ללבן, השאיר אותו ערום ועירייה. רק הוא לא גילה לו מה הוא עשה לו. מתי יעקב גילה לו? כשלבן עזב אחריו. הגיעו להר. אמר לו, חיטט, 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 לא מוצא כלום. ואז יעקב אמר, אני פותח עליך לפני שאני הולך. זה לי 20 שנה בביתך. בוא נגלה לך את כל 100 רמאויות שרימית אותי. חודש ראשון אמרת לך מה עם מזכורת, אמרת ביטוח לאומי לא עובד היום. הנה אתה רואה, זה התאריכים שביטוח לאומי עובד, אותו יום היה עבודה. עשיתי צילומים, הראיתי לך את כל האנשים יושבים שם במשרד. הלאה. אין מזכורת בפעם הבאה, מה קרה? יש שביטה במשק. מראה לו הוכחות שלא הייתה שביטה במשק. אמר, יש קופת חולים לא עובד. 20 שנה הוא מפרט לו. אמרת לי ככה, אחר כך אמרת ככה, אחר כך זה, והוא מוכיח לו על כל הרמאויות. לבן בחיים לא חלם שיעקב קולט את כל הרמאויות. הוא אומר לו, אז אם קלטת שהכל אני מרמה אותך, למה לא דיברת? אתה אומר לי, אתה מרמה אותי. אמר לו, צריכים לתת לבן אדם עודף כדי לגנוב את השטרות. אתה רימית אותי בעודף, אני לוקח מהצד השני את השטרות. גידלתי את כל הילדים אצלך בבית, אתה רואה ראובן, צדיק יסוד עולם, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, נפתלי, גד, אתה רואה את כולם? כל אלה, אין, צדיקי עולם, הם לא קשורים אליך. אבל הבנות הם שלי. כן, אני כבר דיברתי איתם בשדה, מה הם אמרו לו? כנוכריות? נחשבנו. אנחנו כבר נוכריות. לא קשורות לאבא, תדע שהתנתקנו לגמרי. הכל מנותק. אין קשר ללבן בשום אופן. גם עשה אותם עקרות. אמרו לו, אתה לא יודע למה הבנות שלך עקרות? כדי שלא יהיה קשר איתך לגמרי. אם הם מביאות ילדים רגיל, אז אתה איזה המשך של לבן. אבל אלוקים עשה אותם עקרות כדי שהילדים יחשבו של הקדוש ברוך הוא. שיהיה נאמר, בנים אתם לשם אלוקיכם. כדי שרק הוא יביא את הילדים. ויפתח השם את רחמה. ויפתח השם את רחמה. הוא הפותח. הוא מביא פה את הילדים, חבוב. זה לא אתה בכלל. זה לא קשור אליך. הכל פשוט עובד כמו שעון. וישוב לבן, בהמשך, למקומו. איפה שהוא היה לפני 20 שנה, ככה נפל באותו מקום. מה יצא, מה עשית? כלום. בא יעקב, לקח הכל והלך. השאיר אותו ערום ועירייה. ואנשים מה חושבים? הנה הוא רימה אותו בלאה. לבן רמאי, נכון שהוא רמאי, אבל אתה לא יכול נגד אחד שעשה טירונות של 14 שנה בשם בעבר, אתה לא יכול עליו. טירונות שלו, הוא הגיע לפה לכמה ימים, מה אמרה לו רבקה? ימים? אחדים! אתם לא יודעים מה זה אחדים? אמרה לו, האדם הראשון מת. צריכים לתקן את הנשמה שלו, לעשות אותו חי. ולכן אחדים, יש שם א', יש באמצע ח', יש באמצע, בהתחלה א', נכון? באמצע יש ד', תגידו לי. בסוף יש מ'? חי, אדם חי. זה אדם חי. אתה הולך להקים את אדם הראשון. ולכן קדימה סע. ולכן אנשים מסתכלים, רואים, הנה, עשה לו רמאות. אתה שכחת שכתוב, ביקש לבן לעקור את הכל. מה זה לעקור את הכל? תביא ילדים.
תלך את לאן, תלך את רחל, קח את זלפה, קח את כולם. העיקר שהילדים יקראו על השם שלי. אני אהיה אבא. מי אבא? לבן. למה? כולם עבריינים כמו. יעקב אבינו הצליח לעשות יעקב אבינו. אין אבא לבן, יש אבא יעקב. ולכן איך כתוב בהגדה? הוא רצה לאבד את האבא של עם ישראל. לאבא, אין לכם אבא. אני האבא. איך זה כתוב? ארמי? עובד אבי. מה זה עובד אבי? הוא רצה שלא יהיה אבא. מי האבא האמיתי? לבן. כל הילדים, המשך שלי. ארמי עובד אבי. וכאן יעקב אבינו התגלה במלוא הדרו. איך הוא יכול להיכנס לבן אדם, לשבת שם, בתוך התומעה הכי גדולה, ובתוך התומעה לגדל ילדים שהם נקראים שבטי יה. אני רוצה שתבינו, הילדים האלה, שגדלו אצל לבן, הם צירפו למניין כדי שיהיה חרם, מי יצטרף אליהם? תגיד לי, אתה מכיר מישהו ש... אני צריך אותך פה למניין. אתה מכיר אחד כזה בעולם? רבי שמעון בר יוחאי, מי אתה מכיר? יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים עוד אחד, בוא תהיה איתנו. אומר, אני איתכם, אין בעיה. אתה מבין במה מדובר? מדובר באנשים שכתובים בחושן של הכהן הגדול. שבטי יה. ואת אלה הוא גידל איפה? אצל לבן. ולבן מחלק להם ביסלי. אז תגיד לי, מי עבד על מי? מי רימה את מי? מה אתה חושב, יעקב אבינו, סתם הולך ללמוד בשם ועבר? סתם הולך ללמוד. אם הוא לא... הוא יודע עליהם מה הוא... אבל אתה לומד כל החיים שלך תורה. עזוב, זה תורה אחרת. תורה להסתדר עם הטומאה? זה לא התורה הרגילה. זה תורה של שם ועבר. זה דברי מוסר אחרים לגמרי. את מי הוא לימד את התורה הזאת, יעקב? למה? מה הוא קלט? שהבן אדם הולך לעבור מה שהוא עבר. בן אדם הולך להיות בטומאה של מצרים, אצל אשת פוטיפר. אם הוא לא ילמד את התורה של שם ועבר, הוא לא יחזיק. הוא לא יחזיק. השבטים התפלו, למה אתה רק לומד איתו? אם הם היו פעם אומרים לאדם הראשון, ליעקבנו, למה אתה לומד רק איתו? אנחנו הולכים לרעות צאן. הוא היה מסביר להם, אתם תעברו מה שהוא עובר? אתם תרעו צאן, תהיו פה על הכיפק, סבבה. זה ליד אבא, הכל מסודר אצלכם. אבל הוא הולך לעבור. בגלל שהוא הולך לעבור, לכן, יש פה סיפור שלם. זה קודם כל הנקודה הראשונה. שיעקב אבינו מלמד את כל עם ישראל. אם אני הגעתי לתוך הטומאה והצלחתי לצאת, גם אתם יכולים לצאת לגלות כשתעשו עבירות, ואתם תחזיקו מעמד אצל כל הגויים. לא רק תחזיקו מעמד, גם תצליחו כלכלית כמו שאני הצלחתי אצל לבן. לכן כל היהודים בכל העולם, הצלחות כלכליות זה אצל היהודים. כולם חמורים שם, רק היהודים שם מצליחים. היה אחד שהלך לרב עובדיה יוסף, אמר לו, אני יש לי 12 בנות, רוצה לחתן אותן. אמר לו, תיסע לחוץ לארץ. הרב אמר, ניסע אני נוסע. לא מכיר כתובות, לא מכיר אנשים. הרב עובדיה אמר, עוד אמר לו ככה, שיהיה לך הצלחה מעל המשוער. הפה של הרב עובדיה כשאומר מעל המשוער, בן אדם מגיע לפלטבוש, הלך להתפלל מנחה, הוא יוצא ורואה פתאום רב אחד גדול עם ההמבורג וכל הג'מעה, עם הפרק, פרק זה ראשי תיבות, פה רק אני קובע. הוא רואה אותו שמה, הוא אומר לו, בן חמו, מה נשמע? הוא אומר לו, מה אתה עושה כאן? אומר לו, אני הרב של קהילה, עשירים וזה. אומר לו, איך באת בזמן? אני אמרתי לרב עובדיה שאני צריך 40,000 דולר בשביל לחתן את הבת.
אז הוא אומר לבוא לפה לעשירים, ואתה יש לך עשירים בקהילה, יופי, אתה מכיר אותי מימי ילדות, בוא! הוא נכנס לפלונטר. למה? העשירים אמרו לו, אל תביא לנו עניים, אנחנו יש לנו את התרומות שלנו. שלח לנו אנשים, אנחנו לא נבוא לקהילה שלך. נכנס לפלונטר איתו. אמר לו, תשמע, אני בקהילה שלי עזוב, אני נוסע עכשיו לאוסטרליה, אתה יודע כמה זמן, כמה זמן נסיעה לאוסטרליה? אה? איך? יום שלם, תיסע. אומר לנו, אני נוסע הלילה, אם אתה רוצה אני אדבר עליך שמה. אמר, אני אתפטר ממנו. מה אומר לו הוא? אני הרב עובדיה אמר לי לבוא, אני ראיתי אותך, אני נוסע איתך לאוסטרליה. מה? קח הנה $1,000, זה מה שיש לי בכיס, תקנה לי כרטיס. אני לא סומך מה שהרב אמר. הוא לא הלך להתפטר ממנו, אמר לו בוא. כשהם עולים, יש שם מקום שבודקים את הבידוק. אז שמים גם נעליים. בישראל לא בודקים נעליים, לא מפחדים מהריח של הגרביים של הישראלים. אבל שם מורידים גרביים, מורידים נעליים. עכשיו יש לו נעליים של אברך, 6-8 שנים עליו, יש להם שפיץ כזה מקדימה שכבר נפל, כאילו, כגמון ראשו, ירד. עכשיו הוא שם אותם שם, הם עוברים בזה בבידוק, אחרי הבידוק יש כאלה גלגלים, שמסתובבים שהמזוודה תחליק. נכנס לו השפיץ של הנעל בתוך הגלגלים שלהם. נכנס, באה המזוודה, דחפה עוד קצת, בקיצור הנעל בפנים, בין שמיים לארץ. ובינתיים פה לאורך של אנשים. עכשיו הוא הוריד את הנעליים, חכה להם שיבואו. בינתיים יש לו חור בגרם. יש לו איפה שה... גרביים של אברך. יש לו שם חור בבוהן, אצבע כזאת יוצאת, כאילו עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו. בוהן! מה הוא רואה שם ככה? הוא מחכה, הוא דורך עם הרגל השנייה על הזה שלא יראו את הזה שם, לא נעים בשדה תעופה. בינתיים, הנעל לא בא. הגיע הנעל שלה איפה שהגרב בסדר. אבל הגרב הקרוע. נהיה תור. אמר להם, בואנה, תראה, נהיה תור, אנשים מזיעים. אמר להם, מה קרה פה? אמרו לה, הנער שלך. אמר לה, מה, תעזב את הנער שתהיה שם, תראה איזה תור של אנשים, חבר'ה, גו, גו, לעבור, לעבור. התחיל לעשות סדר שם, עברו, תעזב את הנער, עזב. העביר את כל האנשים. אמר לו, הרב הזה, תשמע, זה לא מכובד שאני אלך איתך ואתה עם הגרב ככה. תבוא לשער 38, שם זה תיסע לזה, ניפגש שם, אל תלך איתי בדיוטי פרי, זה לא נעים. הלך, חיכה לו. בן אדם הגיע, עלו למטוס. יושבים אחד ליד השני, איך שהטיסה מתיישרת, רואים איזה קושי אחד גדול עם עניבה, מסתכל ברגליים של האנשים. מגיע, לא אומר לו, אתה עם הגרב שם, עם ה... לא אומר לו, בוא, אני יושב פה בביזנס, תבוא אליי. בא אליו, אמר לו, משמע באת לאוסטרליה? אמר לו, אני יהודי, זה מכסף בשביל הילדים. זה, אז היהודים קצת עוזרים, אני באתי פה... כמה אתה צריך? חתן את הילדה. אמר לו, $40,000. אמר לו, זה כל הבעיה? אמר לו, כן, הוציא צ'ק, $40,000, קח. מה אמרו? אמר לו, אל תשאל שאלות. הוא הולך, יושב שם על יד הבן אדם. אמר לו, תגידי, מה רצה לך הקושי הזה? הוא אומר, אני, הוא הביא לי פה את הכסף, אני זהו, יש לי לחתן את הבת שלי. יש פה איזו תחנה לרדת? אמר לו, מה אתה חושב? זה אוטובוס. אתה צריך לנסוע עוד אוסטרליה. אחר כך לחזור. וואי, חבל על הזמן שלי. אמר לו, אדוני, זה מה יש? תראי לי את הצ'ק, מסתכל על הצ'ק, אומר לו, אתה יודע, זה עשירים, זה אחד העשירים הכי גדולים בארצות הברית. איך הגיע אליך? לא יודע, הביא לי צ'ק. טוב, ירדו משם, אמר לו, לך תעשה את הדברים שלך פה, תגמור אותם. אני פה בבית מדרש יושב לומד, מתי שנגמר הטיסה שלך, תבוא, תיקח אותי, נחזור הביתה. הוא הולך אחרי שעתיים חוזר. אומר לו, בוא מהר, בוא, בוא, עם הנעליים, עם הגרב, בוא, בוא. מה קרה? אומר, גוטניק רוצה אותך. לוק גוטניק זה אחד העשירים הגדולים של אוסטרליה. בא אליו גוטניק, אומר לו, אתה עם הנעליים בשדה תעופה. אמר לו, כן, תביא את הצ'ק שהביא לך הקושי הזה. הביא לו את הצ'ק, קרא אותו. אמר לו, מה אתה קורא? זה הבת שלי. אמר לו, תקשיב. כמה ילדים יש לך לחתן? אמר לו, 12 בנות. אמר לו, מהיום, אירוסין, חתונה, דירה 3 חדרים, עליי לכל הבנות שלך. אמר לו, מה זה צריך להיות? אמר לו, אתה יודע מי זה הקושי הזה? אני מחפש אותו כבר 4 שנים, הוא לא עונה לי בטלפונים. כל עסקה איתו, אתה מרוויח כמה מיליונים. 100 מיליון, 200 מיליון, אתה מרוויח איתו. הוא לא רוצה להתעסק איתי, למה? הוא אומר שיהודים, הוא לא מתעסק עם יהודים, הם קומבינטורים. יהודי, אתה מביא אותו שוטף כלים, אחרי שבוע אמר לך, אני רוצה להיות שותף.
איך הגעת לשותף? אתה שותף. אמר, למה אתה שבאתי לשטוף כלים? באתי ללמוד את המקצוע, למדתי. או שאני פותח ממול, או שאני חבר שלך. תחליט. ישראלי זה קומבינטור, זה בעיה איתו לעבוד. אז הוא בא אומר לו, מה אתה עושה? מה? ופתאום אומר לו, הבן אדם הזה, הקושי הזה, הגיע לאוסטרליה, ביטל את כל הפגישות שלו ובא למשרד של גוטניק. אמר לו, כל עסקה שאתה רוצה, הכל פתוח לפניך. אמר לו, למה? אומר, היום ראיתי מה זה יהודי. הייתי בשדה תעופה. אני, אם היה נעל שלי, הייתי נתקעת שם, הייתי מעים, מרים את כל ה-JFK, הייתי עושה שם בלגן בכל, הייתי תובע אותם במיליונים על עגמת נפש. הבן אדם זה עם גרב קרוע. יושב שם, גו, גו, עוזר לאנשים לעבור. וזה, מה, לא אכפת לו מהנעל, לא אכפת לו מעצמו, ילך ככה בשדה תעופה. מה זה? אמרתי, זה יהודים, אני מתעסק איתם. עכשיו באתי להתעסק איתך. אמר לו, אתה הבאת לי את הבן אדם הזה לפה? כל הילדים שלך מתחתנים על חשבון. ואז הוא הבין שהרב עובדיה אמר לו, מעל המשוער. אתה לא יודע כמה זה מעל המשוער. 2, 3, אמר לך, כל ה-12. למה? זה מעל המשוער. אתה מבין? אמר לו, מעל המשוער? אמר לו, מעל המשוער. מעל המשוער זה גימטריה 12 בנות. קוראים לו שיטרית. זה לא יאומן, אמר לו, איך זה יכול להיות? עכשיו, זה לא קורה כל הזמן. בסיפורים זה רק פעם אחד. אחד אומר, בוא נעשה גם אני. אין. זה צריך להיות שהקדוש ברוך הוא מביא לך את זה עד היד. זה כמו שאתה שומע, לך לרב הזה, איזה סיפורים אתה שומע עליו, אתה הולך. אתה הולך, אין לך כלום. דווקא לך אין שום דבר. הרב הזה, אנשים מספרים ניסים ונפלאות. גם אני מגיע, מה, לא ניסים ולא כלום. ברכה בהצלחה, שים פה 100 שקל ולך. מבין? זה פשוט לא יאומן. זה כמו שאחד אמר, אמרו שהדולר נופל. הוא נופל בכל מקום, רק לא לידי, לא יודע למה. בכל מקום הדולר נופל. לכן אמרתי לו, קודם כל תדע, שהכל פה מסודר בצורה מאוד מתוכננת. מתוכננת הכי טוב שבעולם. לכן אמר לו, תקשיב טוב. תקשיב טוב שלא יהיה לך טעויות. אם אתה צריך ללכת למקום, מה שצריך לצאת משם, הכל יצא לך. לא תפחד משום דבר. למה? עכשיו אני רואה את זה אצל המפונים. אני עושה שבתות. כל שבת אני עושה אצל מפונים אחרים. שבת הייתי בליונרדו. שבת שעברה הייתי בטבריה. כל שבת אצל מפונים אחרים. הם יושבים, שוממים שם, אין להם מה לעשות. והטבע נותן להם הרצאות כל השבת. זה כמו מים קרים על נפש עייפה. אנשים אומרים, אנחנו רוצים להתחזק. כל אחד רוצה להוסיף. כל אחד רוצה לעשות עוד. אתה לא מבין למה. כי עם ישראל באחדות שנהייתה כאן, זה הכניס קדושה לעולם כדי שעם ישראל ירצה להתחזק. בכל מקום, גם הניסים והנפלאות שהשם עושה, זה רק בזכות העורף. התהילים שאנשים קוראים, לא מפסיקים לקרוא. למה אמרו גדולי ישראל, יצאתי ביום שישי במיזם של גדולי ישראל, לקרוא כל סעודה 10 פרקי תהילים. וזה הולך להיות שמח. אנשים מספרים לי, אני קרוב לחיילים. כל השבוע אני עם החיילים. הם מספרים לי ניסים שאין אותם, זה לא יאומן. אתה יושב שם, אתה לא מאמין. אמר לי, תקשיב, בניין ממולכד. לא ידענו. החיילים מסכנים באו ב-5 בבוקר, הלכו לישון, איזה 2-3, כדי להמשיך את המלחמה. ישנו בתוך הבניין, הבניין ממולכד. הולך להתפוצץ. 5-6 בבוקר קם אחד החיילים להשתין, הוא רואה חוט. אמר, זה בניין מורכד. אמר לי, כולם, מהר, קומו, קומו, רצו מהר, יצאו מהבניין. ברגע שהם יצאו, התפוצץ כל הבניין. זה לא יאומן. אחרי שהם נחו הזה, הכל הקדוש ברוך הוא חיכה להם שם. הוא מנסה להפעיל, לא נפעל לו כלום. לא, לא, לא מפעיל. מתי יפעיל? חכה, כשיצאו, תפעיל. עכשיו זה יפעל. עד עכשיו זה לא יכול לפעול. זה לא יאומן. בניין ליד הבית חולים. הגיעו לבניין הזה, רצו להוריד אותו כדי לראות אם יש מנהרה מלמטה. הכינו את כל ההכנות להוריד אותו. פתאום רואים זקן נכנס לבניין, זקן ערבי. אמרו, מה הוא עושה שם? הלכו, חיפשו אותו בכל הבניין, הוא לא נמצא. הם עולים קומה, רואים 25 חיילים שלנו רדומים בבניין עצמו. לא היה סיכרון ביניהם, הם הלכו לנוח קצת. היו מרידים את הבניין, מורידים את כולם. חיילים סיפרו את זה. אומר, זה לא יאומן. זה פשוט, יש דברים שאם אתה היית עכשיו תכתוב ספר על הניסים והנפלאות, למה שם כולם כמו עכברים.
כל בית יש איזה מנהרה, אתה לא יודע מאיפה יצא לך פתאום ראש של איזה חמאסניק. אמרתי להם, בעזרת השם, בעזה מתחילים לשיר רק פזמונים, רק פזמון. למה? כי לא יהיה בתים. אין בתים, רק פזמונים. שמעתם? לכן תדעו לכם, זה הולך להיות ישועות גדולות, למה? ככה זה הגאולה. היא כמו עלות השחר. עולה, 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 עוד נס, עוד ניסים, עוד נפלאות, עד שזה בסופו של דבר יגיע. לכן אמרתי להם, תדעו לכם, האחדות הגדולה הזאת שיש בין עם ישראל, בתוך עם ישראל, ומה שלקחו על עצמם אנשים, תהילים והתפילות, כל זה עושה ניסים ונפלאות. עוד לא יצאו הסיפורים כולם, כיוון שיש סיפורים שאתה לא יכול לספר אותם. אתה צריך לחכות עד שזה יגיע. ברגע שזה ייגמר, אז פתאום יתחילו לספר מה היה שם. יש הרבה אנשים שאומרים, אני לא יכול לספר עכשיו, כי אם זה יתפרסם, זה יעזור, זה יעזור לאויב. לכן מחכים, מחכים, עד שבעזרת השם הכל, ואז יספרו את הכל. אמרתי להם, רבותיי, כתוב שמלחמת גוג ומגוג מתחילה בשמחת תורה, וזה מוצאי שביעית. גם מוצאי שביעית שכתוב בחז"ל, שזה זמן הכי מסוגל לביאת המשיח, שנה שעברה הייתה שמיטה, אתם זוכרים או לא? איך? הספקנו לשכוח, אתה רואה? אבל הוא אומר שיש עדיין פירות שצריך לזה, לטפל בהם. כן, אומר, תראה איך זה מתחיל ללכת בצורה כזאת, שזה לפי כל הכללים. הבעיה הכי גדולה, שכתוב את זה בחז"ל, וגם פרשת השבוע, הראיתי להם שם כתוב, כתוב שמצאו אישה אחת, קראו לה יהודית. מת בארי, זה כתוב שבדיוק בפרשת שבוע שהלך להתחתן, הוא הלך להתחתן, עשיו לקח את יהודית בת בארי. עכשיו מה קרה כאן? יש פה סיכרון גדול, שאנשים רואים שלאט לאט הפאזל מסתדר, אבל עדיין לא נסגר כל הפאזל. כדי לראות את הפאזל לגמרי, זה רק אחר כך. הניסים והנפלאות שמספרים אותם תושבים שהיו, אני הרי נמצא עם התושבים. איך ניצלתם? אתה היית שם, איך פתאום? הניסים והנפלאות שהם מספרים, זה לא יאומן כי יסופר. נס אחד, משפחה שעכשיו הולכת לחזור בתשובה, שמאלנים, כל המשפחה הולכת לחזור בתשובה. למה? כיוון שאחד מידידים גר באשדוד, הוא עזר לו למישהו שם בדלק, הכניס לו דלק. אז הוא אמר לו שאני רוצה לשלם לך, נתקעתי פה. אמר לו, אדוני, אנחנו ידידים עובדים בחינם, לא תשלם כלום. שמע, יש לי פה, כתוב דרוס כל דוס, יש להם כזה פתק, אני מוציא את הפתק הזה עכשיו, ואני כבר ראיתי שאתם אנשים מיוחדים. ואני אהיה בקשר, כל שבוע הוא מתאו בקשר, מספר לו סיפור לשבת. אז הוא אומר לו, אתה כל פעם מספר לי סיפור לשבת, סיפור לשבת, אני כבר חצי שנה איתך בזה, אני לא יודע, אבל אני מחלל שבת. אמר לו, אתה רוצה לעשות לי שבת? תבוא, תעשה שבת. אז הוא, מתי? בכיפור אפשר, זה אפשר, זה אפשר. אמר לו, שמחת תורה. שמחת תורה תבוא. אמר לו, שמחת תורה אני לא יכול לבוא. למה? אני מזמין את אבא שלי, הוא גר בשדרות. אני מזמין אותו לבוא לפה. יש את הבא שמולה, כולם ניצלו, בסופו של דבר.